את אמרת שהדבר, התשובה הכי טובה לסרטון הזה היא למחוק את עזה. את אמרת שהדבר, התשובה הכי טובה לסרטון הזה היא למחוק את עזה. בדודה שלי שם, אשתו של בן דוד שלי שם, תינוקות נמצאים שם, יהודים וערבים אגב, הם שם. מה זה אמור לעשות לחוסן הנפשי שלנו? לשמוע אתכם מדברים ככה, בסיסמאות כאלה, כאילו אנחנו לא כאן, וזה מה שיש לכם להגיד, למחוק, להשמיד, לשטח. את מי אתם משטחים? בני אדם שאתם הפקרתם אתם משטחים. בני אדם שנמצאים תחת משטר רצחני אתם משטחים. אם עוד נשאר בכם בדל של אנושיות, בבקשה, בבקשה, תדאגו לחוסן שלנו, תדאגו לחוסן של קרובי המשפחה שלנו שנמצאים שם, אנחנו לא יודעים אם הם חיים או מתים.